אהלן תלמידי איזיווי, אני מזכיר שהשלב הראשון שאנחנו נוטים להתעלם ממנו הוא להגדיר את המילים בנפרד. אז תחינה, כמו המילה להתחנן ותחנונים, זאת מילת בקשה. אם אני מתחנן בפני מישהו, אני מבקש מאוד. אז הסברנו לעצמנו ולא המשכנו הלאה. אנא, זו המילה שאני אומר כשאני מבקש. אנא ממך, תוכל לעשות X, Y, Z? אז זאת מילת בקשה. ברגע שהגדרנו את המילים, כבר אתם רואים שיש לנו קשר. כלומר, B היא מילת A. די היא מילת הפסקה. יש כזה דבר, מילת הפסקה. הפסקה זה קטיעה של פעולה. אין לי מילה, יש לי מילה שמבקשת הפסקה. אז אחד לא כל כך מתאים. אני יכול לדמיין שזה קצת מתאים, אבל זה לא בדיוק מתיישב לי על הקשר. למה היא מילת שאלה? כן. מתי היא מילת זמן? לא. מילת הזמן תהיה אתמול, מחר, שלשום, לפעמים. אבל גם אם אנחנו לא מצליחים לחשוב על זה, מתי היא לא מילת זמן באופן הקנוני שלה? כמה היא מילת ספירה? לא. כשאנחנו סופרים, אנחנו אומרים כמות. כלומר, חמישה, הרבה, מעט, אלו הן מילות ספירה. ולכן נותרנו רק עם תשובה מספר 2.